שלום לכם, קוראים לי רפי שרגאי, אני תסריטאי, במאי וחולה קולנוע, ואני מזמין אתכם להרצאות שלי. יאללה. דקות ראשונות של כל סרט קולנוע, אקספוזיציה. אנחנו לומדים מי הוא הגיבור, מהי השגרה שלו. למשל, רובין וויליאמס. מי הוא היום? פופאי, הומלס, רופא, פסיכולוג מזוקן? קבלו טיפ. כשהוא מזוקן, דרמה. כשהוא מגולח, קומדיה. בגיל 19 הוא דגמן בעירום. למד 11 שנים מחול. עבד כחלבן וצבע של ארונות קבורה. הוא החל להקריח בגיל 21. בכל סרטי ג'יימס בונד הוא אימפריה. מה שמדהים בסרט הזה בעיניי, זה בכלל לא הסרט, שלקרוא לו רצח אופי להיטלר זה כמובן אנדרסטייטמנט. הנקודה הכי מדהימה בסרט בעיניי, זאת השנה שבה הוא הופק, 1940. האישה הזאת היא האישה הכי מאותרת בשור ביזנס, אוקיי? גרמי, אמי, טוני, אוסקר, you name it, זכתה בהכל, מולטי מיליונרית. ובשנת 83 היא מחליטה שלא די לה, היא רוצה גם לביים סרט קולנוע. הטלפון מצלצל. פישר עונה, שומע מפיק מצד השני שרוצה את אשתו. ליז, הוא צועק, הם רוצים שתשחקי באיזה סרט שנקרא קליאופטרה. בסדר, יונה לו, תגיד להם שתמורת מיליון דולר זה בסדר. המשחק שלו לטעמו היה כל כך גרוע שהוא פרסם מודעה בעיתון ובה הוא התנצל על משחקו הגרוע, וזה היה בסרט הראשון שלו. אתם רואים את איבגי עושה את זה? אני ראיתי סרט אחד או שניים בחיי וגם אתם, ואני אומר לכם באחריות מלאה ומניסיון. זאת הסצנת הסיום הכי מרגשת בקולנוע, נקודה. נסיים, תודה לכם שהייתם פה, ניפגש בפעם הבאה, להתראות.